המסר שלי שהחייל הדרוזי המשוחרר חשוב מאוד לשלב אותו גם בחברה הישראלית וגם בתעשיית ההייטק. אנחנו פה מייצגים את הדיטק, דיטק זה העמותה הקימה מרכז החדשנות הדרוזי הראשון במדינה, שהוא התחיל כבר לפעול לפני כחצי שנה עם הטכניון, לשלב את החייל הדרוזי בתעשיית ההייטק. אפשר לייצג אותם בנוגע של החברות ההייטק, יתחילו גם לפתוח דלתות לצעירי העדה הדרוזית, ולא רק שיהיו בזרועות הביטחון, אלא גם יכולים להיות בחברות ההייטק עצמה ולתת לה שגשוג, כי יש מה לתרום מהצעיר הדרוזי. אז תעשיית ההייטק היום בישראל מעסיקה כ-230 אלף עובדים, אנחנו פחות שם מ-300 איש, תעודת עוני למדינת ישראל, אבל בסדר, אנחנו באים לפה על מנת לחשוף את הסיפור שלנו, הסיפור שלנו כבר נחשף מזמן, אבל לגייס גם חברות ההייטק שבאמת ייקחו צעד אחד קדימה ויעזרו לצעיר הדרוזי גם להיות בתעשיית ההייטק. המסר הוא שאנחנו פה כוח מרכזי וחזק, צריכים לעזור לקהילות המוחלשות. במקרה הזה אני לקחתי לעצמי לעשות אימפקט רציני שיתחיל בגילי חינוך, ובסוף בסוף בסוף ייקח את החייל הדרוזי וישים אותו במרכז הבמה בתעשיית ההייטק הישראלי. בתעשיית ההייטק הישראלי שמונה היום מעל 200 אלף שותפים, יש פחות מ-1,000 מהמגזר הדרוזי. זה תעודת עניות למדינת ישראל, ואנחנו כאן לקחנו על עצמנו להרים את המיזם המדהים הזה ולשנות את המספרים העגומים, להכפיל אותם, לשלש אותם. יש לנו דרך ארוכה, אנחנו מסתדלים קדימה, 10 שנים קדימה, ואנחנו זקוקים לכם שתגיעו איתנו.